בוקר טוב, שבוע טוב. ברשות הציבור הקדוש, אנחנו ממשיכים עם הקביעות שלנו באורחות צדיקים. אנחנו כעת בהתבוננויות שהרב אומר שאדם צריך להתבונן בהם בשביל לזכות להיות בשמחה אמיתית ובאמונה וביטחון בהשם. אז כבר למדנו על שתי התבוננויות שצריך להתבונן בהן. אחד, לדעת שהשם רחמיו על כל מעשיו, משגיח ומרחם על הכל, על כל הבריאה כולה, על כל אחד ואחד. כל שכן על בניו. כל שכן אחד כן רחם על בניו, משתדלים ללכת לעשות רצונו בלבם שם. המחשבה השנייה שהוא אמר לנו זה להתבונן כמה טוב הוא מקבל מאת השם, שבעצם כל מה שקורה לנו כל רגע, כל מה המשפחה, מהחברים, כל ההוויה, כל רגע, כמה חסד השם וכמה השם מתאים אותנו כל רגע. זה מה שלמדנו. השלישית, שידע שכל הטובות הם מחסדי האלוהים, לא שהוא ראוי לך. והם הקדוש הוא מתאים לפני שהוא צריך לו, אך נדבה וחסד. כן, כמו שאומר כתוב, לא למענכם אני עושה בתשמעי. שזה בעצם נראה כאילו, זה הפוך על הפוך, זה החסד הכי גדול, כמו אומר, את הטוב שאני נותן לכם, זה לא תלותי במעשים שלכם. זה לא, אם אני אדם טוב, אז הקדוש הוא ישמור עליי. אם לא, לא, ודאי שאתה צריך להשתדל להיות טוב. אבל הקדוש הוא שומר ומרחם, שומר פתאים אדוני, הקדוש הוא משפיע לך טוב וחסד. למרות שאנחנו בכלל לא ראויים לך, הקדוש הוא משפיע לנו אלף אלפים, הרבה הרבה מעבר למה שמגיע לנו, כי לא מגיע לי כלום, לא מגיע לי כלום, הקדוש הוא בכל זאת משפיע לנו. מחבק אותנו, מטיב איתנו כל כך כל כך הרבה. אז זה התבוננות הזאת, תשים לב, כמה הקדוש הוא משפיע לנו טוב, לא כי הוא חייב לנו, לא כי הוא צריך אותנו, פשוט כי הוא מטיב לנו, כי הוא טוב ודרך הטוב להטיב. וזכה אותנו. נכון? זה ההתבוננות השלישית. ההתבוננות הרביעית, שידע אשר לכל ענייניו יש גבול וכך. ואין שום אדם יכול להוסיף ולגרוע על מה שגזר הבורא יתעלה. ומה שגזר הקדוש ברוך הוא שיהיה לו מעט, אין אדם יכול להרבות, או למעט הריבוי. ומה שגזר לאחר, אין שום אדם יכול להקדים, או לא לאחר מה שגזר להקדים. אך הכל הוא בגזרת העליון וברצונו. כן, כמובן שההתבוננות הזאת היא מסירה כל מיני כעס וקנאה ותחרות. שאדם מתבונן ומבין באמת, יודע, כמו שחז"ל אומרים, אין אדם מוגע למוחם לחברו, אפילו כמלוא נימה. אין מלכות נוגעת בחברתה אפילו כמלוא נימה. הקדוש ברוך הוא נותן לכל אחד מה שמגיע לו, אם זה בפרנסה, אם זה בכבוד, אם זה במשפחה, בכל תחום שהוא. בכל תחום שהוא, הקדוש ברוך הוא נותן לך מה שאתה צריך, מה שנכון לך. גם בתורה? גם בתורה, בהחלט, גם בתורה. וכמובן שאדם צריך תמיד לעשות את כל ההשתדלות שלו. אבל מצד מה שהקדוש ברוך הוא מביא לך, תדע לך, אדם לא נוגע בחברו. מה שנכון לך, נכון לך. מה שנכון לך ולך, נכון לך ולך. וכשאדם מתבונן בזה, הוא יודע שהקדוש ברוך הוא נותן לכל אחד, אין לזה בפרנסה, אדם, כמה אנשים רצים לפרנסה, אוי, כמה אדם צריך, כמה אדם חושב שהוא, יש מתחרב שלו זה. כן, כשאדם ידע את מקומו, הוא ידע שהקדוש ברוך הוא נותן לו פרנסתו, שתוך התבוננות האמיתית הזאת, ההתבוננות הזאת, איזה שמחה יש לנו, איזה משוחרר, איזה בנחת, להודות לה שנשמח בחלקו, השם לעזור לנו.